כן, אחר הצהריים טובים. אנחנו ככה לאחרונה בהרבה עניינים. אני חושב שאנחנו נתקלים קצת בשאלה של איך נכון להתנהל אולי בכלל בחיים, בכל מיני דברים, אבל ודאי אנחנו מדברים כרגע על שאלות ציבוריות, שאנחנו רואים שהרבה פעמים יש רצון לפתור את הבעיות בצורה מהירה, אפשר לומר. יכול להיות גם בעניינים, לצערנו, ביטחוניים, שאנחנו נתקלים בהם, והם מאוד כואבים, ויש כמובן כאב גדול, ואז גם כל מיני פעולות, וגם גם בכל מה שנקרא המהלך המשפטי, אפשר לומר, כל מיני עניינים כאלה שקשורים למשפט, לפוליטיקה וכולי. כמובן, בלי להיכנס פה זה גם נושא מעניין לחשוב עליו יותר לעומק, בכלל, כל המהלך המשפטי הזה, על כל הצדדים שלו, אבל אני רוצה יותר לגוע ככה בעיקרון של הרצון לפעמים ככה לעשות מהר וחזק וזהו, וככה לפתור את הכל. כשמול זה יש לפעמים משהו שהוא יכול להתאפס כחולשה. וזה האמירה שכאילו אומרת, לא כאילו, אלא אומרת, בוא קצת יותר לאט, קצת לעשות את הדברים בצורה יותר מחושבת ואולי גם יותר איטית. זה לפעמים יכול להתאפס כאילו איזה חולשה, אתה לא אמיץ, אתה לא מספיק חד כדי לבוא ולנקוב הדין את ההר ולעשות דברים ולתת בראש בנושא כזה או אחר. אז כן, בהקשר הזה נזכרתי, יש איזה משפט כזה, תמיד אומרים אותו, כמובן המקור שלו הוא לא בחז"ל, המקור שלו הוא דווקא כנראה בארצות ערב, שהחיפזון הוא מהשטן. יש כזה לפעמים משפטים כאלה שחודרים לעולם, ובבחינת כל המון ככל שדי, לפעמים כשאומרים משהו, לפעמים הוא בנוי על איזה יסודות עמוקים, אבל כמובן שאנחנו לא בנויים על הדבר הזה. הדבר שהכי מוכר לנו, ש מיד נגיע אליו, זה המושג של כמעה כמעה, אבל לפני זה יצא לי קצת ככה מתוך שיטוט בחיפוש קצת אחרי הנושא הזה, שיש כמה וכמה פסוקים בספר משלי שממש הסוף שלהם הוא כמעט אותו דבר, כל פעם מכיוון אחר. תן ככה רק שתי דוגמאות, ככה לקוצר העניין. נגיד מקום אחד, משלי בפרק א', פסוק ה', מחשבות חרוץ אך למותר, וכל עץ אך למחסור. מאוד מעניין. בדרך כלל להיות חרוץ זה טוב. תהיו חרוצים. אבל יש פה בפסוק איזו הבנה שלפעמים חרוץ זה מישהו שמה שנקרא נחרץ. הוא מאוד מאוד נחרץ ורוצה לעשות מהר. מחשבות חרוץ אך למותר, יכול להיות שזה מיותר. וכל עץ
אח למחסור, כל מי שרץ, רץ, כל מי שרץ, זה מחסור, זה חיסרון. דוגמה אחרת, פרק י"ט, פסוק ב', גם בלא דעת נפש לא טוב, ואץ ברגליו חוטא. פה זה מעניין, הסייף הזה, אץ ברגליו חוטא, שזה שוב לרוץ, אץ חוטא, ומעניין גם הרישה, בלא דעת נפש לא טוב. חשבתי שיכול להיות שאולי זה גם קשור. לפעמים מי שעושה דברים מהר, זה לפעמים סימן לזה שזה בלא מספיק דעת. יש פה איזה חיסרון בדעת, ולכן יש את הרצון הזה לרוץ. אז יש עוד כמה פסוקים כאלה במשלי, אבל על המחנה המשותף שלהם, זה שאתה רואה ששלמה המלך ככה אומר, תיזהרו מלרוץ מהר מדי, כדאי לחשוב טוב איך עושים ומה עושים. אבל באמת, המשפט בחז"ל, שהוא הכי מוכר ומפורסם, הוא דווקא קשור למגילת אסתר. כי ידוע שאותו ירושלמי במסכת ברכות, בפרק א', הלכה א', שמביא את העניין הזה של קימה, אז המקור הוא בפורים. המקור הוא במגילת אסתר. כן, רבי חייא רבא, רבי שמעון חלפתא, היו מהלכים בבקעת ארבל, וראו על ידי השחר שבקע אורה. אמר רבי חייא בר אבא לרבי שמעון חלפתא, ברבי, כך היא גאולתם של ישראל. בתחילה, קמעה, כל מה שהיא הולכת, היא רבה והולכת. עכשיו שימו לב, פסוקים במגילת אסתר, מעניין. ומרדכי יושב בשער המלך, אחר כך ויקח המן את הלבוש ואת הסוס, אחר כך וישוב מרדכי אל שער המלך, ואחר כך ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, ואחר כך ליהודים הייתה אורה ושמחה. ראיתי במפרשים של המדרש שיש כאלה שאומרים שצריך להשמיט את הפסוק ומרדכי יושב בשער המלך. למה? כי הם אומרים שהפסוק הזה הוא בדיוק הפוך מהתקדמות בגאולה. הפסוקים האחרים אומרים, התחיל פה תהליך, בהתחלה מרדכי יושב בשער המלך, שמע את בקתן ותרש, קרה איזה אירוע אחד, לא קשור לכלום לכאורה. אחר כך, כידוע, התגלגלו הדברים, והוא בא בלילה וזה, ואז הוא אמר לו לאמן, לך תרכיב את מרדכי. עדיין לא קרה פה כלום. בחיית הגאולה לא קרה כלום. קרה, היה איזה רגע נחמד כזה, שאמן מבואז ומרדכי על הסוס, אבל בסוף, מה קורה דקה אחרי זה? מרדכי חוזר לשער המלך. אז נכון שהמן הולך לביתו מבואס, מה שנקרא בלשון שלנו, אבל לא קרה באמת משהו בינתיים. סתם איזו סיטואציה חמודה כזאת, שפתאום הוא אומר לו, הולך תעשה כן למרדכי. אבל יותר מזה, מרדכי חוזר לשער המלך, מן הסתם הוא גם עם השק שלו, וההפך, כאילו, חזרנו לאותה נקודה. אז ראיתי במפרשי המדרש, יש מי שאומר, צריך להשמיט את הפסוק הזה, כי הוא לא באמת מוסיף לגאולה. אחר כך יש דברים שמחים, מרדכי יצא מפני המלך, הייתה אורה ושמחה, זהו, גאולה. אבל חשבתי שממש לא צריך להוריד את הפסוק הזה, גם בכל הגרסאות הוא נמצא, אני לא יודע מה הראיה של מי שאומר להוריד את זה. אבל למה חשבתי שדווקא חז"ל הכניסו את זה בכוונה? כדי להגיד לך שבתהליך של הגאולה יש גם נסיגות. כלומר, יש גם דברים, לא הכל נראה כזה טוב. לא, זה דבר ידוע, אני רק, סתם אני אומר לכם את זה, פעם ראשונה שאני שם לב לזה טיפה יותר לעומק ככה של הפסוקים, מרדכי על הסוס, ובסוף הוא חוזר לשער המלך, חזרנו אחורה, לא קרה כלום. ובכל זאת הם כותבים את זה פה, בתוך התהליך, כדי, אולי, אני רק מציע, זה ככה בסוגריים כזה, כדי להציע שכשאומרים כמעה, אז מתכוונים שזה באמת קימה, ויכול להיות שגם בקימה, לפעמים יש גם צעד אחורה ושניים, צעד קדימה ושניים אחורה. זה עדיין חלק מהקימה. אבל על כל פנים, נחזור לעניין עצמו, אז פה זה המקום, נקרא לזה הידוע, ובאמת הכי בולט והכי ככה ישיר,
שבו חז"ל אומרים, תדע לך, תהליך גאולה בעם ישראל, הוא יקרה לאט לאט. ורוצים לנסות להבין למה. כי באמת יש רגעים כאלה, לפחות לי יש רגעים כאלה, אולי במקרה גם לכם, יש רגעים כאלה שאתה אומר לקדוש ברוך הוא, די, אין לנו כבר כוח, אין לנו יותר סבלנות לחכות, רוצים את הגאולה. We want משיח now. די, אנחנו רוצים את המשיח, ובבקשה, אם אפשר, שיהיה עכשיו. ובעזרת השם הוא יכול להיות עכשיו. כל מה שכתוב על קימה קימה, זה לא סותר לזה שאנחנו מאמינים באמונה שלמה שכל רגע הקדוש ברוך הוא יכול לעשות הכל. אבל, ולכן, בגלל שמדי פעם הדבר הזה מתעורר, אני חושב שזה מחייב התבוננות ככה קצרה, תמיד כמו בכמה דקות שיש פה, כדי להבין לעומק למה זה כל כך קריטי הקימה קימה כזה, למה זה חייב להיות ככה. מה אכפת לנו, למה שלא יהיה אולי לפעמים ככה, לפעמים ככה, לפעמים מהר מהר, לפעמים לאט לאט, לפעמים האמצע. אבל זה שחז"ל אומרים, הוא אומר לו, הולכים שמה, והוא אומר לו, תקשיב, ככה זה, זה יהיה כתוב לדורות בגמרא, שהגאולה היא כמעה כמעה, מלבד גאולת מצרים, שהייתה הראשונה, שהייתה בחיפזון, אבל משם והלאה, זה הולך כמעה כמעה. הדבר הזה, הוא צריך התבוננות עמוקה, יכולה אולי לתת קצת כוח, כדי להבין שזה לא חולשה, אלא זה לכתחילה, זה ככה, זה מהותי מאוד בסדרו של עולם. אז לצורך העניין הזה, בוא נלך ככה קצת פנימה יותר, ברשותכם, כמה דקות, טיפה לדברים העמוקים, הרוחניים, הקבליים, וזה יעזור לנו, כי נבין שבעצם זה משהו שהוא ממש משורש ויסוד הבריאה, ממש מתחילתה, כבר התחיל הדבר הזה. למה הכוונה? אז אנחנו יודעים שתחילתו של העולם, מבחינה רוחנית, מבחינת העולמות, הייתה שהקדוש ברוך הוא צמצם את האור האלוקי הגדול שלו, שהכל היה מלא אור אינסוף. אז הקדוש ברוך הוא צמצם את האור שלו, זאת אומרת, צילק אותו לצדדים, צילק אותו ויצר בפנים מקום שנקרא חלל פנוי, ששם המקום הזה הוא ריק מאלוקות. לא ניכנס עכשיו לכל השאלות שיש סביב הדבר הזה, כל הבירורים, אבל בעיקרון יש מקום שנקרא חלל פנוי, ולאחר מכן, כיוון שכמובן שום דבר לא יכול להתקיים בלי אור אלוקי, אז יש מושג שנקרא קו. קו זה אומר קו דק של אור אלוקי שמגיע מהאור המקיף האינסופי שנמצא מסביב לחלל, אותו אור שהקדוש ברוך הוא מלא, כל המציאות כולה מלאה ממנו, אבל עכשיו הוא יצר איזשהו חלל בפנים, איזשהו מקום ריק ששם הוא לא נמצא, ועכשיו הוא מחזיר את האור האלוקי הזה לתוך החלל הפנוי. ופה כשהאריז"ל מתאר את החזרה של הקו לתוך החלל הפנוי, אז אומר האריז"ל ככה, והנה, ביות אור האינסוף נמשך בבחינת קו ישר תוך החלל הנעל, לא נמשך ונתפשט תכף עד למטה, אמנם היה מתפשט לאט לאט. כי בהתחלה התחיל קו האור להתפשט, ושם תכף בתחילת התפשטותו נתפשט ונעשה כאין גלגל אחד עגול מסביב, שהוא נקרא עיגול הכתר. ואז הוא ממשיך לאט לאט, אבל שימו לב לתיאור. מה? אנחנו מדברים פה על מציאות שעוד אין ממש מציאות, בטח לא של זמן כמו שאנחנו מכירים היום, לא של, זה כמובן הכל מושגים מושאלים, אבל בכל זאת, הארי כותב את הדברים במילים שאנחנו יכולים להבין אותם, ואומר שהקו הזה, קו של זה נקרא צינור דק, שבתוכו יש אור אלוקי מאוד מצומצם, כדי שהוא לא יחזיר את כל החלל הזה עוד פעם לאלוקות, לכן הוא צריך להיות מאוד דק, ועם אור מצומצם,
על כל פנים, האור הזה כשהוא חוזר, מדגיש הארי, הוא נכנס לאט לאט. פרשים, נסים להבין, למה לאט לאט? בערך אותה שאלה ששאלנו קודם, למה שלא ייכנס מהר מהר? ייכנס, יאללה, שייכנס, טיק טק ייכנס, יבנה שם את כל מה שהוא צריך לבנות, את כל העיגולים, את כל, כל הספירות של העיגולים, ספירות של היושר, שייכנס. אומרים המפרשים, הסיבה של הלאט לאט זה כדי שהמקבלים, כן, החלל הפנוי, זה בעצם הנבראים העתידיים, כן, שאמורים להיות שם, החלל הזה, שזה משהו שהוא לא אלוקי, אלא הבריאה, שהיא לא אלוקית, זה שהיא תוכל להקל את האור האלוקי הזה, אם זה יבוא מהר, היא לא תוכל להקל אותו. האור יהיה כל כך גדול, כל כך עוצמתי, שאי אפשר יהיה להקל את האור הזה. ראיתי בספר של הרב דרוקמן, צערי הוא לא, הוא בטח ידע את הדברים הפנימיים, אבל בטח לא רצה לכתוב אותם, אבל הוא, יש לו בספר שלו, אומר, מדוע כמעה כמעה? אז הוא מביא פסוק מישעיהו, יססו מדבר וצייה, ותגיע לערבה, ותברח כחבצלת, וכו'. ואז הוא מביא מהמדרש, מדרש תנחומה, פני מה כתיב כן, אלא מדחק, עם שעה שהקדוש ברוך הוא מגלה שכינתו על ישראל, בעמוד 21, מי שרוצה לראות, בספר כמעה כמעה, כן, זה ספר שלם על הנושא, אינו מגלה עליהם כל טובתו כאחת, מפני שאינם יכולים לעמוד באותה טובה, שאם יגלה עליהם טובתו בפעם אחת, ימותו כולם. זה ביטוי. אם יגלה עליהם טובתו בבת אחת, ימותו כולם. זה ודאי נכון כלפי הקו, כלומר הקו הזה עם האור האלוקי הזה יחזור עוד פעם בעוצמה בבת אחת, המהירות הזאת שוב לא תאפשר לנבראים שהם בסוף נמוכים יותר לקבל ולהקל את האור הזה, ולכן הקדוש ברוך הוא בחסדו נותן את האור הזה לאט לאט. על אותו משקל, אבל טיפה בהרחבה יותר גדולה, וגם פה ברשותכם כמה מושגים קבליים, אבל שהרב קוק בעצמו מביא אותם. יש איגרת תשנ"ג. כותב לרב חרלאפ, שגם שם היה כנראה איזה דיון ביניהם על המושג של ציפית לישועה. אז יש לו, לא חשוב כל מה שלפני כן, כדאי לראות, אבל בהמשך האיגרת, הוא כותב ככה, קודם כל המשפט הראשון הוא משפט מדהים, שימו לב, לא חלישות כוח הוא מה שישועתם של ישראל היא כמעה כמעה, כי אם גבורת גבורות. המשפט הזה, זה מהמשפטים שהייתי, אמרתי, אם היה פלקטים בכיתות, כמו בבית ספר, אז יש כמה כאלה, ממרות כאלה שהייתי מציע לעשות אותם. אומר, לא חלישות כוח היא מה שגבורתם של ישראל, כי אם גבורות, גבורות. תכף נראה את ההסבר. אבל אני חושב שזה משפט מאוד חשוב, כי הרבה פעמים, ברגע שאתה אחד כזה שאומר, תשמע, צריך קצת לחשוב, צריך קצת לעשות בחוכמה, קצת יותר לאט וזה, אומרים לך, אתה גם כן, מאלה הנבחים האלה שמפחדים ולא אמיצים ולא זה, ויאללה, תן בראש, קדימה, מה זה? אז הרב קוק כנראה הכיר את זה כבר, כנראה שגם לא אמרו. כנראה שגם לא אמרו, אתה מאלה של הקימה קימה, בוא. אז הרב קוק אומר, זה לא חלישות כוח, זה גבורה. ולמה זה גבורה? אז הוא מסביר. כביריות עליונה המקפת את כל וממלאה את כל, לפי עומק גדולת תלמודה, לפי גדולת טהרת אדירות רצונה, היא המרוממת את הטבע וכל תוצאותיו, השמיים ואת הארץ וכל אשר בם. כל חללה של רשות העליונה, אולי הוא אפילו רומז פה למה שאמרנו קודם, שגבילי רקיע אינם מספיקים לכתוב אותה, כולה מוכרחת היא להיגלות בתור גלילים אחדים לאותה מכונת הקודש. ובתוך החומר האב הזה, אור מלא עדן קודש, כל מיני מילים גבוהות, ככה נדלג עליהם, ננצל את הזמן, מתמלא את כל נשמה חיי עולמים, תשובה, תפילה, תורה, צדקה ומעשים טובים. ואז הוא אומר ככה,
אור השלום זורעו עלה את כל מחשקי המהרה של צרירת האחיות, זה גם כמושג קבלי, אשר לעולם הגלוי והנסתר של רחל ולאה וכולי. ואז הוא אומר ככה, מאמונה מכל העלילות ומכל המסיבות, מידיעה פנימית חודרת, אשר כולם נתקנו לאל דעות השם, כשהם, בין כשהם עברו דרך רצונות חופשיות, בין כשהם מתת גויים וכולי, כשהן מתגלמות בכל חוקי הוויה והטבע, אש וברד, שלג וכיתור, רוח שערה וכולי. ואז הוא מסכם ואומר ככה, ממוצא הדבר נבין כמה גדולה היא החששה של קציצת נטיעות על ידי אותה ציפיית הישועה המחרפת את תקוות משיח השם, המנתקת את הטבע וכל מסיבותיה מצורת הצפייה הנתבעת בכל חומר שאלת הדין מנפש כל חי. אורו של משיח, וזה עכשיו השורות העיקריות, קשה לבחור פה, אורו של משיח חודר ומוכרח לחדור בכל. כתיר לאילה, קשור למעלה, ברום עליון, וכתיר לטאטה בעומק תחתיתי. וכמהותו כן ציפיית יגלות ישועתו חודרת היא בכל. וכל חיסרון אשר בעקב, כל קציצה אשר למידות התחתיות, ההולכת בקרקיותיהם של העיגולים, המקיפות את המסיבות כולן, היא גם קציצה עליונה, שרה אז המחשבה מהסתכלותה בפרצוף הארוך, המעניק חמה ופונה לפרצופים הקטנים. הוא רומז פה על כל מיני מושגים קבליים, הפרצוף הארוך זה אריך אנפין, זה המדרגה הכי גבוהה, הפרצופים הקטנים זה המלכות, זה העיגולים, יש ספירות של העיגולים שזה ספירות של הטבע, זה העולם של הטבע. העיקרון שעשו אחר כך לראות, מי שרוצה קצת ככה ללמוד את זה פה קצת יותר בעיון, נסביר ככה את הדברים לסיום העניין. העניין של כמעה כמעה זה בגלל הרצון האלוקי שהאור האלוקי יחדור עד המקום הכי נמוך, שזה הכוונה לטבע, לעולם הטבע, דהיינו לכל שדרות המציאות ולא רק לאלה שיכולים לקבל אור גדול מהר ולקלוט אותו. ברגע שהרצון האלוקי, וזה מתחיל כבר מההתחלה, מחזרת הקו לחלל הפנוי, כי החלל הפנוי יש בו את כל הברואים העתידיים, מגדולם ועד קטנם. ואחר כך זה מגיע לכל גאולה וגאולה, שאם היא קורית מהר מדי, אז כמו שראינו במדרש שהרב דרוקמן מביא, אנחנו יכולים למות. זאת אומרת, חלק מהאנשים לא יוכלו לקלוט את זה, הסתנברו מרוב האור, הסתנברו ולא לא, לא יוכלו בכלל להשיג ולהבין את המהלך האלוקי שקורה פה. וכיוון שהרצון האלוקי הוא שזה יגיע לכולם, וכולם יהיו שותפים בו, הרי זה ההבדל בין גאולת מצרים, אנחנו עכשיו בדיוק במעבר מפורים לפסח, בדיוק בשלב הזה, כן? פסח זה בחיפזון, מהלך אלוקי, חד פעמי, הכל קורה מהר, חזק, כי זה התחלה. ההתחלה לצאת מהשעבוד לגאולה צריך להיות איזה פריצה גדולה, ויש מושג כזה של חיפזון. גם שם היה כל מיני תהליכים, אבל באופן כללי היה בחיפזון. אבל פסח לדורות הוא לא בחיפזון. וגאולת פורים היא כבר כמעה כמעה. והגאולה העתידה, כמו שהוא אומר לו על בקעת הארבל, זה ודאי כמעה כמעה. ולמה? כי הגאולה הראשונה היא באמת באה מלמעלה למטה, וזה אור אלוקי שהוא בא וניתן ככה משנה את המציאות כולה ברגע אחד, אבל הוא לא באמת משנה אותה. הוא לא באמת גורם לזה שכולם יהיו שותפים. עם ישראל יוצא ממצרים, אחרי כמה ימים הוא מתחיל קטר. איפה האוכל, איפה המים, איפה הזה, מה? זאת אומרת, האלוקות לא באמת חדרה בהם, לא באמת הייתה חלק מהם. זה היה מין מתנה כזאת, מין איזה אור גדול. אבל כיוון שהגאולה העתידה, גאולה שלנו, אנחנו זוכים לחיות בתוכה, אין בעל הנס מכיר בניסו, אנחנו חיים בתקופה מדהימה, תקופה שיש פה אור גדול, ובגלל שהוא כל כך גדול, הוא איכשהו חייב להתכסות בכל מיני מסכים כאלה, שאולי תרתי משמע, שלא יאפשרו לראות אותו בכזה גדול, כי אחרי אנחנו נמות. חוץ מזה כמה אנשים גדולים שהם יוכלו לא להסתנבר, כי יש להם עיניים חזקות,
כל השאר לא יהיו שותפים. אבל כיוון שהרצון האלוקי הוא שכולם יהיו שותפים, אז לכן הדבר הזה מגיע לאט לאט. והוא צריך לחדור, והוא צריך להתאים, והוא צריך להיות חלק, הוא צריך לבוא מתוך שותפות. הוא לא יכול לבוא במכות, להנחית מכות שהם כביכול ישנו את המציאות בכוח. ישנו את המציאות בכוח, זה אולי לזמן קצר יחזיק, אבל בסוף זה יחזור אחורה. כי זה לא באמת, זה לא באמת שותפות, זה לא באמת הכרה, זה לא באמת להיות חלק מהעניין. אז הדבר הזה הוא באמת, העניין הזה שכמעה כמעה הוא מאוד מאוד עמוק, הוא מאוד מאוד רוחני, ולכן צריך להתבונן בו, צריך להתבונן כדי להבין למה זה, לא מבינים למה זה, אז באמת כל שנייה מחדש אתה אומר לקדוש ברוך הוא, ואולי גם אתה אומר לעצמך, עכשיו בא לי לשרוף את המועדון, לך לחווארה עכשיו ונסגור את הסיפור. חוץ לזה שיש פה מדינה והיא צריכה לעשות סדר וזה האחריות שלה, ואולי היא באמת לפעמים צריכה לעשות מעשים משמעותיים, אבל זה כבר בסדר. אבל גם כדי שזה יקרה, אז צריך שיהיה מהעם שותפות. אם יש שותפות מהעם, אז גם שהמדינה לא תעשה את זה, יהיה בלגן. כי תהיה התנגדות גדולה ויגידו מה פתאום אתם עושים. בכל מקרה, אם רוצים שבאמת זה יהיה חלק, באמת יהיה, עם ישראל יהיה שותף, יהיה באמת, יבין למה עושים, למה זה חשוב, למה, על מה אנחנו נלחמים, מה קורה פה, איזה סדרי משפט צריכים להיות פה, איזה עומק יש ברצון לשנות את סדרי המשפט. זה ודאי נכון צריך לשנות את סדרי המשפט, וגם צריך באמת לשנות אותם. אבל אם רוצים שבאמת זה יתפוס, ולא כל הזמן התנגדו לזה, אז צריך שיהיה לזה שותפות, שזה העבודה בסוף הכי קשה, שלפעמים אין לאנשים כוח לעשות אותה, לעשות את העבודה הסיזיפית, היומיומית, של לבנות את עצמם, ולבנות את סביבתם, ולהשפיע אור כזה, שיאפשר למי שנמצא ביום, בתהליך הזה של הגאולה, באמת, באמת לחוות את הגאולה הזאת, ולרצות בה, ולהיות שותף לה, ואז הוא גם ירצה, גם להילחם במחבלים כמו שצריך, כי הוא יבין מי זה עם ישראל, ומה זה ארץ ישראל, ולמה זאת האמת, ולמה סדרי משפט אלוקיים ועמוקים, הם באמת יודעים לתת צדק נכון, ומוסר נכון, וערכים נכונים. אז יהיה, אבל כל עוד שזה לא יקרה, מה אנחנו נרצה לתקן את הכל, טק טק, לעשות כמה דברים, זה בסוף יחזור בבומרנג, זה לא יקרה, אז יחזור דרך זה שיהיה, מישהו ייכנס אחר בחירות, ואז הוא יעשה הפוך, וזה יעשה הפוך, וכל הזמן יהיה. צריך לחשוב, אני לא אומר פה דברים מעשיים, אני לא, בשביל זה יש אנשים שזה תפקידם, והם צריכים לתת את התשובות המעשיות. אבל בכל זאת, אנחנו כן חושבים, גם סתם לעצמנו, כבני אדם, זה מטריד אותנו, וגם באמת מבחינת השאלה, מה האחריות שלנו, ומה אנחנו יכולים לעשות, אז יש לנו הרבה מה לעשות בהבנה הזאת של הכמעה כמעה, בהבנה הרוחנית, ומתוך כך גם בעשייה שהיא בסופו של דבר, חושב שהזכרתי את זה גם לפני איזה מספר שבועות באיזשהו שיחה, שלפעמים הדרך הארוכה היא בסוף הדרך הקצרה. בדרך כלל כאילו אנשים אומרים לך, נו, זה לא תוכנית עבודה, זה לא, תביא פתרון, תתן פתרון מהיר, תתן משהו ש... אבל בסוף מתברר הרבה פעמים, כמו המדרש הזה שם, עם התינוק הזה שם, שהלך בדרך, ובסוף זה נכון שהדרך הארוכה היא בסוף הפתרון, ולכן היא בסוף היא הדרך, אז היא הקצרה, כי היא מובילה, היא בסוף מובילה ליעד. אז מה יעזור שתעשה כל פעם דרכים קצרות, וכל פעם תתקע בסוף באיזה מחסום, וצריך לחזור את כל הדרך. אז בוא תעשה מראש כבר את הדרך הארוכה, והיא תוביל אותך ליעד. אז בעזרת השם, שנזכה.